טוב, תחזרו אחריי, ריבונו של עולם. ריבונו של עולם. חטאתי. עוויתי. פשעתי. והריני מתחרט. חרטה גמורה. והריני מקבל עליי. בעזרתו יתברך. מצוות עשה של התשובה, כמו שכתוב בתורה, ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו. אני אגיד פסוק, בסוף אתם עונים אמן. וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו, אמן. וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו, אמן. עד השם שזה הולך, חצי דקה אנחנו שיר קטן, כולם ביחד שבחי ירושלים את אדוני אני אלוהיך ציון. שבחי בעזרת השם יתברך ובסייעתא דשמיא, יהי רצון שכל מה שנאמר יהיה לשם ייחוד, קודשה בריך ושכינתה, ועל ידי זה יושפע שפע רב גדול מאוד לאמא רחל, השכינה הקדושה, לירושלים טובבה, לבית המקדש, ואל שדי ישרוף את זרע עמלק עם זרע ישמעאל ביחד, חרבם תבוא בלב שלהם, קשתותם תשבר נאמן, ואל שדי ישמור על כל עמו ישראל, וישלח רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל, וגאולה פרטית וכללית לכל עמו ישראל. אמן ואמן, כן יהי רצון. אמן ואמן, השם ישמור עליך. שדי ישמור עליך, אמן. רבי חיים ויטל, זה עכשיו היורצייט שלו גם כן. השם ישמור עליך. טוב, טוב חיים שלו. אז יהי רצון שכל מה שאנחנו לומדים וכל מה שנאמר יהיה לשם ייחוד קודשה בריך ושכינתה, ועל ידי זה יושפע שפע רב גדול מאוד לכבודו של מרן, גדול הדור, ראשון לציון, רבנו עובדיה יוסף בן גורג'יה והרבנית מרגלית, אשת מרן, שאנחנו פה על הציון הקדוש שלהם, הכל בעזרת השם יתברך לכבודם, בעזרת השם יתברך, ולכבוד כל הצדיקים הקבורים פה בעזרת השם יתברך, רבי חיים ויטל, אם לא, ורבי חיים ויטל מאור ישראל, בעזרת השם זכותו יגל עלינו, אמן. וחכם יחזקאל, וחכם יחזקאל בעזרת השם יתברך, שמתם עדן צורה בצורה חיים, אמן. כי ידוע שאסור להיכנס עם ציצית על הציון, צריך להכניס את זה בפנים, משום לועג לרש, חרף עושהו. אז מה, לימוד תורה יהיה מותר? כשלומדים תורה לעילוי נשמת הצדיק הקבור, לעילוי נשמת המתים הקבורים, אז זה מצווה גדולה מאוד, מאוד יותר מללמוד בבית המדרש. לכן כתבו המקובלים, שעה אחת לימוד על קבר הצדיק, כמו 100 שעות בבית המדרש. כי מה שפועל הצדיק בתורה שאתה לומד על הציון שלו, לא תשיג עוד 200 שנה בבית המדרש. בסייעת הדשמיה. אז זה מה תאירו, מה תעוררו את האהבה, נפשי. עד שתכפץ. מה, קשה לכבודו משהו? תשאל, תקשה. לא נעים. מה, למה לא נעים? לומדים תורה. אה, זה קשה לך? כן. מה שתשיג על קבר הצדיק לא תשיג שם? שאתה לומד למה? על קבר הצדיק, אומר הבן איש חי, יש לך סיוע. הצדיק עוזר לתורה הזאת לעלות. או שנומד את תורת הצדיק. אתה לומד תורת הצדיק, דבר גדול. אין ניסת לשמוע. אבל על הציון של הצדיק עוד יותר גדול. למה? כי אם באת ואתה לומד מתורתו של הצדיק על הציון של הצדיק, ואומר דברים בשמו, קודשה בריך הוא מתפאר מאוד מאוד.
זה היינו הך. לכן כתוב דבש וחלב תחת לשונך. אומר הזוהר הקדוש, זה מי שלומד על קבר הצדיק, שפתותיו דובבות. עכשיו, כשאנחנו לומדים תורתו של הצדיק, אז התורה היא יוצאת מאיפה? מהפה של הצדיק. אני ישנה וליבי ער. בעזרת השם יתברך, אומר הבן איש חי, שפתותיו דובבות. והצדיק תמיד למד תורה לשמה. ודאי שהוא פי כמה וכמה דרגות יותר מאיתנו. אז התורה שלו עושה נחת רוח להשם יתברך פי כמה וכמה ממה שאדם משיג לבד. אני מבין, אבל למה דווקא בנקודה של הציון של הצדיק, ולא במקום אחר, נגיד בכולל? זה מה שהסברנו, שהצדיק ייתן עזר וסיוע לתורה לעלות. אבל אני מבין שהוא נותן עזר. מה אבל, שאתה לומד על קבר הצדיק, בפרט שאתה לומד מתורתו, אז הוא מעלה את התורה. זהו, פשוט. ואם אני לומד תורתו בכולל? לא כמו שלומד על הציון. פשוט, כך כתבו המקובלים בשם הזוהר הקדוש. אז כך זה כתוב בזוהר הקדוש? תוריד ללב, נגמר. וידעת היום, והשבות האל לבביך. איזה חידוש? היום למדת חידוש גדול. לא לומד תורה, לא לומד, לא דומה לומד תורה על קבר הצדיק ללומד תורתו של הצדיק בבית מדרש. זה מהזוהר? אה? זה מהזוהר? מהזוהר הקדוש. מרבי שמעון בר יוחאי, שלומדים על הציון, אז הצדיק נותן את זה בסיוע. יותר מזה אני אגיד לך, כי יעבור זה בסייעתא דשמיא. כתוב, חז"ל אמרו במדרש, שגדולים בתקופת המוראים עברו על הקבר הצדיק, ישבו ולמדו, ואז הם רצו ללכת. ואז הוא אמר להם, אל תלכו. אם תלכו אני מצטער מאוד. אתם לא יודעים איזה נחת רוח יש לי שאתם יושבים פה על הציון שלי. אתם לא מתארים לעצמכם. והם הלכו והם מתו. הוא הקפיד עליהם. היה לו צער גדול מאוד. לכן כשאדם הולך מקבר הצדיק צריך גם לבקש מחילה. שאני צריך להמשיך לעשות מצוות, תמחה לי. כי יש לצדיק נחת רוח גדולה מאוד מאוד שבאים על הציון שלו. אתה לומד תורה, אתה מכבד עוד, כי במתים חופשי. והוא מאוד רוצה שיהיה כבוד לבורא עולם. אז שבאים לפה ולומדים תורה, אז סליק יקר לאלה, אומר הזוהר. סליק יקר לאלה. מה זה יקר? כבוד. סליק, עולה. עולה כבוד גדול למי שאמר והיה עולם. אז התיקון שעושים על קבר הצדיק הוא פי כמה וכמה יותר ממה שעושים בבית מדרש. לכן בערב יום הכיפורים, מה עושים עם ישראל? בערב ראש חודש, מה עושים? הולכים ופוקדים את הקבר של הצדיקים. למה? תשאר בבית מדרש. מה העניין שבאים? למה בערב יום כיפור באים על קבר הצדיקים? שיתפללו עלינו שבורא עולם ימחל לנו ויבטל מעלינו את כל הגזרות הקשות והרעות. כי גדולים צדיקים במיטתם יותר מחייהם. יותר מחייהם. אז אם רבנו עובדיה הגיע למדרגה מסוימת בחייו, היום הוא פי כמה וכמה במיטתו. אז היום זה מעלה יותר גדולה. מה רצית לשאול? אז אחרי שיוצאים לקברות צדיקים, צריך לבקש מחילה מהצדיק. מחילה מהצדיק, כן. חידוש, לא יודע. אני חייב ללכת, להמשיך לעשות מצוות. מה אמרנו לך עכשיו? מה אמרנו? חייבים להתקדם, יש לנו עוד דברים לעשות. יש עוד לעשות, יש עוד מצוות. מחילה. לא, נכון אמרתי או לא? תמחה לי. בעזרת השם אני אשתדל להגיע עוד הפעם. בעזרת השם, אני הולך לקיים את התורה הקדושה. בעזרת השם. אנחנו משתדלים להגיע כל ערב ראש חודש לצדיק. כל ערב ראש חודש. עכשיו לא יצא לנו להגיע ביום חמישי. אז אמרנו נבוא היום, למרות שזה לא הכי... תשלומים. שבראש חודש עדיף לא להגיע ל... אם לומדים אבל זה טוב, הכל טוב, כן. אם לומדים תורה על קבר הצדיק זה דבר גדול ועדיף. טוב, אז נגיד לכם איזה חידוש. איזה חידוש ו... נגיד איזה חידוש, אף על פי שגם עכשיו היו כמה חידושים. בעזרת השם. או, רבי מרדכי היקר. בעזרת השם, ברך. כן, ידוע שהדבר הגדול ביותר לפני בורא עולם, הגדול ביותר בעולם לפני בורא עולם, זה שמירת הברית. אין יותר גדול בעולם לפני בורא עולם כמו שמירת הברית. אין יותר גדול מזה. אומר הזוהר הקדוש, ואת עלית על כולנה, אומר רבי שמעון בר יוחאי, זה מי ששומר את הברית. מי ששומר את הברית, שמירת הברית, ואת עלית על כולנה. ולא עלינו, לא עליכם. אם אדם חס ושלום לא נזהר בקדושת הברית וכו', הוא מאבד טובה הרבה. ודי לך קימה ברמיזה, אין הרבה מה להאריך בזה. אדם פוגם את הברית, מאבד טובה הרבה. עד שהוא יבכה על זה ויעשה תשובה, ואז יחזור לאור השכינה הקדושה. בעזרת השם יתברך. ולכן בשביל לזכות לדרגה הזאת, למעלה האדירה הזאת לשמירת הברית, חייב לשמור על העיניים. אם אדם לא שומר על העיניים, הוא גם לא יכול לשמור על הברית. הבאה, טליה. הגמרא אומרת גמירא לן, קבלה בידינו.
אין אדם מערער אלא מה שעיניו רואות. העיניים רואות, הלב חומד. לב חומד, כלי המעשה גומרים. נגמר הסיפור. לכן כשהאדם מקדש עצמו ונזהר מריות אסורות, שזה בעצם איסור מן התורה. פעם מישהו אמר לי, אבל תראה, אני לא בדרגה של קדושים. זה עולה למשפחת אבוחצירא, למשפחת פינטו, משפחות הקדושות. חזק וברוך. אמרתי לו, כתוב, ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל כל... דבר אל בני ישראל. דבר אל בני ישראל, ואמרת עליהם, לא תעתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. שמירת העיניים זה לא חסידות. שמירת העיניים זה לא לפרושים. שמירת העיניים זה לכל אחד ואחד מישראל. כל יהודי חייב לשמור על העיניים שלו. הדבר הזה לא פשוט, עכשיו נכנסים לקיץ, אש, רחמנא ליצלן. מי שלא שומר על העיניים שלו, אין לו מנוחה. עזבו רגע העולם הבא, אין לו מנוחה בעולם הזה. וכתוב שפרנסתו מקוללת, לא עלינו, לא עליכם, בר מינן. אם אדם רוצה פרנסה, פעם כתבתי חיבור על שמירת העיניים, אמרתי, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. נכון? איך מתחיל הפסוק? עיני כל אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. אבל אם עיני כל אליה יסברו, אין אתה נותן להם את אוכלם בעיתו. מה צדיק? מה שואל? מה לא מבין? תשאל. יש לי להסתכל לקדוש ברוך הוא לקבל פרנסה, ברור. אז מה הקשר עכשיו לבחורה הזו שאתה מדבר? שאתה לא מסתכל על השם, הכוונה שאתה מוריד את הראייה מהציווי הזה ואתה מסתכל על האישה. ושאני נופל בכעס. עוד הפעם? ושאני נופל בכעס, ושאני מגיע למידות... זה עוד דבר, רגע, אבל רגע, שנייה. לא טובות בעצמי. זה שיעור של כעס, אין בעיה. לא, אני אומר, מה? קודם כל, שמירת העיניים. בוא נבין רגע שמירת העיניים. הכפירה היא דבר קדוש ברוך הוא במצרים שם. הייתי מדבר על כעס, מה היית אומר? מה היא שמירת העיניים? לא, כאילו עובד עבודה זרה, נו מה, יותר גרוע מזה. מה, כעס? כן. ודאי. זה נשאיר רגע בצד. קודם כל שמירת העיניים. דרך אגב, הכעס, גם בנפילת העיניים אדם מגיע לכעס, דרך אגב. כן? אתה יודע את זה שפגם העיניים מביא לכעס. מביא לאדם ריתחה בגוף, כן? הוא רוצה להשיג את מה שהוא לא יכול להשיג, ואז הוא נופל גם לכעס, לא עלינו, לא עליכם. הוא כועס, ועל מי הוא כועס? על מי שאמר והיה עולם, כך כותב הבן איש חי, דרך אגב. אבל זה בצד רגע, אנחנו מדברים על שמירת העיניים. אומר הזוהר הקדוש, אדם מקבל כל יום פרנסה בשפע. כשהוא מסתכל על דברים לא צנועים, הוא מאבד אותם. איפה לזה סמוכים? עשינו סמוכים. עיני כל אליך יסברו. אם כל אליך אל סברו, אתה שומר על העיניים, ונזהר שלא אליה יסברו, אז אתה נותן להם את אוכלם בעיתו. אבל אם אדם עיני כל אליה יסברו, עובר את הרבנית, הוא מרים את העיניים, מסתכל, נכשל באיסור תורה שלא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אומר הזוהר הקדוש, ישירות בפרנסה. לא אני אומר את זה, זה רבי שמעון בר יוחאי. העיניים זה העיניים העליונות. עין זה הדבר, אחד הדברים הגבוהים בנשמה. כשאדם לא שומר על הקדושה, לא שומר על העיניים, הוא ילך לישון, יחלום כל מיני שטויות, תבוא לו הרבנית לילי, תדפוק לו בדלת, במחשבה, יחלום חלום לא טוב, יגיע לקרי. ואז הוא שואל, אבל לא, לא התכוונתי, אני לא עשיתי בידיים. אומר הבן איש חי הקדוש, מי שלא שומר על העיניים ביום ומגיע לקרי בלילה, זה כאילו הוא פוגם בידיים. כך כותב הבן איש חי בשם הבן שלו, רבי יעקב חיים. אתה יודע של הבן איש חי היה לו בן, רבי יעקב חיים? רבי יעקב חיים זה בנו של הבן איש חי מפורסם, רבי יעקב חיים היה בבגדד. כל מה שאתה אומר לי פה זה חידושים בשבילי. מה צדיק? כל מה שאתה אומר פה זה חידושים בשבילי. אשריך, אדרבה, הנה מתחזקים. השם ישמור עליך. רבי יעקב חיים, בנו של הבן איש חי, הוא היה מקובל אלוקי בזמן רבי יהודה פתאי, הם היו ממש ככה קרובים והיו עושים שם תיקונים גדולים. בעל ספר רוחות מספרות. אז הוא כותב שמי שחז ושלום פוגם בעיניים ביום, זה כמו שהוא מצלם ביום, והפיתוח פיל בלילה. והוא רחום יחפר עוון. ואז כאילו פוגם חז ושלום בידיים. לכן קדושת העיניים גדולה עד למאוד. שמעו את הזוהר הזה, שתי שורות, אני יודע שאתם ממהרים, יצאו לחיים טובים. רק לא לעשן לידי מי שמעשן פה, בבקשה. עוד קצת, תודה רבי, השם ישמור עליך, מחילה רבי, אני עם כדור בריאה צדיק. אז הסיגריה קצת עושה... איזה כדור בריאה, מה יש לך? הייתי מת, אתה לא יודע אפילו קורא לי מחסנית, הייתי מת צדיק. כן? כן. התכנס קצת סיפור חיים בבלגיה. בלגיה, בלגיה. כן. אך, אז דרך. עזרת השם, השם ישמור עליכם. תודה לשם יתברך. אומר הזוהר הקדוש, דיברנו על קדושת העיניים, שמירת העיניים, שמירת הברית. פוגם בעיניים, פוגם בברית. שאל בעוון זרע לבטלה, אומר הזוהר הקדוש, לא עלינו, לא עליכם, מאבד עולמו.
נופל למקומות לא טובים, עכשיו צריך לטפס ולצאת משם. חייב להגיע למצב שאדם יחיה בקדושה. לחיות בקדושה זה להתחתן. צריך להתחתן. מה לעשות הרב? אני רווק, שמור בינתיים. תעשה עד איפה שידך מגעת. תיזהר מסרטים לא צנועים, תיזהר מהטיק טוק, מהאינסטגרם, תיזהר מכל מיני דברים לא טובים, אתה תכנס לשם, ודאי שאתה תגיע לדברים לא טובים. זה אין לי. ברוך השם זכית. איזה זכות, הודו לאדוני כי טוב. כי לא נמחזת, אתה לא יודע מה חסכת מעצמך. אין לו איפה שיותן את הפרסום הזה. או, תודה לבורא עולם, גדל והתקדש שמרבה. חייב לעשות את החסימה הזאת בטלפון, חייב שיהיה הטלפון חסום. כן, בעזרת השם יתברך לכל הפריצות, לכל הדברים הלא טובים. תראו מה אומר הזוהר הקדוש. אסור ל... זה זוהר פרשת קדושים, דף פג. אומר רבי שמעון בר יוחאי, אסור ללברנש להסתכלה בשפירו דינתתה. אסור לאדם להסתכל בנשים. בגין דלה יתה בירורה בישה, דיתקר למילה אחרה. בשביל שלא יגיע לירורים, ואז יתקר ממנו דבר אחר. מה זה דבר אחר? זה עזר על בטלה בר מינן. וכל מה דיסתכל בשפירו דינתתה ביממה, מי שמסתכל באישה יפה ביום, עתה לירורי בליליה, זה יביא לו ירורים בלילה. ויסלק, ההוא ירורה בישה עלווה, העבר משום אלוהי מסכה לא תעשו לכם. תוי שמש בינתתה בזמנה דסליק בהוא ירורה בישה. אומר הזוהר, ואם אדם עם אשתו והוא מערר באישה אחרת, זה נקרא אלוהי מסכה. אלוהי מסכה לא תעשה לך. וחס ושלום, חס ושלום שלא יפגום בילד. שלא יקרה לילד הזה איזה חולי. למה ילדים נולדים חולים בר מינן? אחד הדברים אומר הזוהר, למה ילדים נולדים חולים בר מינן? שאדם נמצא עם אשתו והוא מערר באישה אחרת. ואם אישה נשואה, בכלל רחמנא ליצלן. הוא הגדיל עוונו עד כיסא הכבוד. השם ישמור ויציל. רחמנא ליצלן, כמה זה חמור. עכשיו, אם אדם לא ישמור על העיניים, וייכנס בדברים האלו, מה צדיק? איפה המקווה הוא שואל? רחמנא ליצלן, בטח, חייב מקווה, אדם יהיה רגיל במקווה ודאי. לא, כל יום, כל יום. בטח, כל יום מקווה, שיהיה טביעת אצבע שם מוכנה, יהיה אדם, יהיה לו מנוי. שים את האצבע, זה נפתח. בעזרת השם יתברך. כן? שלך רבי אריאל, השם ישמור עליכם. הירושלמי, מתי יהיה ירושלמי? בעזרת השם, בעזרת השם. הצדיק? בעזרת השם השבוע. השבוע, אמן. כן? אז אמרנו, ותו ישמש בינתתה בזימנה דסליג בהו ירורה בישה, אינון בנין דהוליד אלוהי מסכה אינון. חז ושלום, אם נמצא אשתו מערר בדבר לא טוב, בדבר אחר, אז חז ושלום, זה נקרא אלוהי מסכה בר מינן. עניין של ראיות אסורות, כמו שאמרנו, זה עיקר הדין, אסור להסתכל בכל אישה. אישה אמר לי, אבל היא לא יפה. מה זה משנה יפה, לא יפה? חז ושלום שלא יגור חלי ירור. חזה לא חילקו. לא משנה אם מבוגרת, לא מבוגרת, אסור להתייחד, אסור להסתכל. חז ושלום שאדם לא יביא לעצמו בר מינן ירורים רעים, ומתאמן נפשו רוחו ונשמתו, ונכשל באבון חמור של אבון זרל ותלשה, אז זה צריך לעשות תשובה. ואז זה תמיד צריך לבכות להשם יתברך. לא לשכוח חטאת נעורים. דוד המלך אמר, חטאתי לנגדי, תמיד, בעזרת השם יתברך, ואני מקבל עליי מדוות עשה של התשובה, ותמיד אדם מתפלל ויבקש רחמים מבורא עולם שיזכה להיות שומר את העיניים, ויהיה קדוש, ויהיה צדיק, בעזרת השם יתברך. ראיתי מעשה אמיתי שהיה בפולין, בעזרת השם יתברך, נרצח שם איזה איש קנה, איש שר, שר חשוב, ולא מצאו את הרוצחים, ואמרו מי שיביא אותו, את הרוצח, יקבל מיליון דולר. אלו גוי. עכשיו יהיה פיתוי, כן, גוי. כן, הכל טוב, ילך כפרה עליך, בסדר? זה היה שר השאר, כן, נדבר עכשיו על שר השאר. נו, אז מה? רגע, השתבח הבורא בכל העולמות. מת אותו השר הזה, לא מצאו, הפכו את כל העולם, לא מצאו. מי שיביא את הרוצח מיליון דולר. נהיה פיתוי עכשיו, מישהו שמע משהו, עכשיו נהיה לו פיתוי. עבודה כזאת לא היה מיליון דולר, זה לא חשוב. הגיע יהודי, חכם פיקח, אמר, אני צריך שתביאו לי צלם ותראו לי את הגופה. צלם ותראו לי את הגופה. הוציא את הגופה מהמקרר, מעשה אמיתי. הוציא את הגופה מהמקרר, הוא פתח לו את העין, אמר לצלם, תצלם. הוא צילם, נתן 2-3 פלש, נתן 3 תמונות, אמר לו, עכשיו תגדילי אותם. ככה, עמה על עמה, חצי מטר על חצי מטר, הגדיל אותם, שם את זה באור, וראו את הקלסטר של הרוצח. התמונה האחרונה שהוא ראה, זה את הרוצח. היא נמצאת לו בעיניים, זה בעישון שלו. היא נמצאת לו בעין, אומר הזוהר הקדוש. אותו יהודי הפיקח, חכם. וכך נתפס, נתפס הרוצח. תראה מה זה אומר הזוהר הקדוש, שכל הריות שאדם רואה, נתפסים לו באישון של העין. הכל בתוך העין של האדם. יש חיית רואה שהיא מעברת את זה שלה עם מראייה. נכון, נכון, זה הפאה, הפאה, זה הנחש. יש את
יש נחש צפה, שאם הוא מסתכל לבן אדם, אתה מחזיק איתו מבט, בהסתכלות, מחזיק איתו מבט, הוא יכול להרוג בן אדם במבט. מהרס שהוא מעביר בעיניים. נמצא באוסטרליה, ביערות באוסטרליה. נדיר מאוד. אבל זה ללמד אותך כוח של ראייה. מה זה ראייה קשה, רחמנא ליצלן? לכן אדם ייזהר לא להסתכל בכלל בפנים של אישה. כי הפנים של האישה היא נידה, אז שהוא מסתכל עליה, הוא מושך עליו את הטומאה. הרי מה זה ראייה? מה צדיק? ויש כאן את הקטע של הראייה טובה בבני אדם. זה כן, טוב טוב, תעשה טוב. אז זה גם עובד דברים טובים. בטח. אם אתה רואה יהודי מניח תפילין, אתה רואה יהודי שם צדקה, אתה רואה יהודי עושה גמילות חסדים. באינטראקציה היומיומית שאנחנו, לדוגמה, אנחנו לא יושבים בישיבה כל היום, עובדים. כן. ויש נשים גם שאנחנו באינטראקציה איתם בדיבור, בעבודה. נכון, צריך להשפיל מבט, צריך להוריד, להשיח. משפילים, אין בעיה, אבל אתה יודע, כן. לא להתאפס איתה בהסתכלות. בדיוק. לא מתבונן. לא להתבונן. אתה מסתכל עליה, אתה חייב להתקשר איתה. לא, אבל יש גם כוונה שמסתכל ממש, היא נראית טוב ומסתכל עליה. לא, זה כבר נקרא להתבונן, אבל להסתכל זה... לא, יש ראייה ויש הסתכלות. אתה אומר ראייה. אני ראייה, כן. ראייה זה ראייה בעלמה. אתה צריך גם לתקשר עם בן אדם, גם לראות אותו, שיחה קשר עין. בוא תחליף תימוד החיבות, צדיק, בוא. יש? שריך, תודה רבה רב, חיזקת אותנו באמת. ואתם מדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. אמת. תן לרבי מרדכי. אז חזרנו בתשובה עכשיו, נשארנו רק לבקש מחילה וללכת. עכשיו כן מחילה ומקווה בעזרת השם ביתו בזמנו. הרב עושה אלק. יאללה, שריך, תצליח בכל, אמן. שריך, נזכה אמן. די, די. שמירת העיניים, תבורכו אמן. שמירת העיניים כמה חשוב בעזרת השם יתברך וסייעתא דשמיא. אפילו על חבל של כביסה אסור להסתכל. רק כדור הפוסקים. למה? תולים שם כל מיני וכולי. תהיו בריאים, תצליחו אמן. תולים שם בגדים וכולי, וגם מזה אדם יכול להגיע לעירוב. על בגדים של אישה. איפה יצר הרע אפילו יכול להביא את האדם לסיבוב, לא עלינו, לא עליכם. לכן אדם ישמור על עצמו, על הקדושה, להיזהר מאוד שמירת הברית בעזרת השם יתברך. זה לעניין קדושת העיניים, שאדם ישמור על העיניים, ישפיל מבטו, ייזהר מכל דבר שמביא לראיות אסורות, כי כל מה שמביא לראיות אסורות מביא ללב, לטור, ואז חס ושלום כלי המעשה גומרים, ונהיה לו יצר רע גדול. רב, קשה לי לשמור את הברית, קשה לשמור את הברית, בטח קשה. כשנכנס לאינסטגרם, קשה לו. כשנכנס לטיק טוק, קשה לו. והוא רחום מכפר עוון, לכן אדם צריך למחוק את זה כמובן. אין היתר בעולם להחזיק את האינסטגרם, אין היתר בעולם להחזיק את הטיק טוק. צריך מאוד מאוד להיזהר, כן? בעזרת השם יתברך, שאדם לא ייפול למקומות הללו, כדי שלא ייכשל בעבירות חמורות ביותר, ושלא יאבד את העולם הבא שלו. רחמנא ליצלן. זה אחד הגורמים לדברים הכי רחמנא ליצלן, הכי קשים שעוברים על האדם, זה עוון פגם הברית. זוהר הקדוש אומר שכל הצרות וכל הבעיות וכל המחלות לא עלינו לא עליכם, בעוון גם הברית. אז בסייעתא דשמיא, כן? לכן כשאדם שומר על העיניים, הוא מעביר מעליו את כל הצרות, מעביר מעליו מחלות ואסונות, ויזכה לעשירות דקדושה. לכן התורה מלמדת אותנו על יוסף הצדיק. יוסף הוא השליט, הוא המשביר. למה? אומר המדרש, לא היה כי יוסף הצדיק ששומר עיניים. איך היה שומר על העיניים שלו, אף על פי שהיה יפה תואר, יפה מראה, והיה שומר על העיניים שלו בדקדוק גדול ונורא. לכן זכה לצדקות גדולה מאוד, שהוא היסוד, יוסף הצדיק. התורה מעידה עליו צדיק. יוסף הצדיק הוא השליט, הוא המשביר, כן? לכל עם הארץ. למה? כי הוא שומר על הברית, על הקדושה, על העיניים. מי ששומר על הקדושה, על העיניים, יזכה להיות שמח. יהיה שמח. ימשוך על עצמו שפע גדול, השפעות גדולות, אומר הזוהר. בפרנסה גם, יהיה לו עשירות הקדושה. הפרנסה שייכת ליסוד. ואם אדם פוגם ביסוד, לא עלינו, לא עליכם, הוא פוגם בברכה בפרנסה, חס ושלום. לכן שהאדם מתחזק בשמירת הברית, בקדושה, בעזרת השם יתברך, ויראה דברים טובים בעיניים, יראה תחותי הציצית, צריך רק להכניס אותם רבנו. פה בבית העלמין אשריך, יראה קדושת הציצית, בעזרת השם נרות שבת, נרות חנוכה, נרות פנים של צדיק, להסתכל בשינים של התפילין, מאוד חשוב. לפני שאדם שם את התפילין על הראש, תסתכל על השין. הבן ישחי אומר, ינשק גם שבע נשיקות, כן?
אתה מסתכל על השין, מצד שמאל יש ארבע ראשים, מצד ימין יש שלוש ראשים, כן? ארבע ראשים זה האימהות, שרה, רבקה, רחל ולאה, וזה אברהם, יצחק ויעקב. זה ברמז אני אומר לכם, אבל זה לא מה שבאמת העניין. מה שבאמת העניין, שין אחת כתב משה רבנו על על הספר תורה, כשאתה כותב שין שלוש ראשים, ובורא עולם כתב שין אחת בלוחות. כשאתה חוקק בתוך הלוחות, אתה צריך ארבע דפנות. לקבל שין אמצעית, אחד, שתיים, שלוש. אתה צריך ארבע בחינות, ארבע דפנות, וזה אותיות משוקעות. לכן שין אחת שכתב הקדוש ברוך הוא בלוחות הברית, כך כותב מרן הבית יוסף, ושין אחת שכתב משה רבנו בספר תורה. ויש רמז לזה, לאבות ולאימהות, שהם כתר על הראש שלנו. עזרת השם יתברך. ואז האדם יוכל לשמור על הקדושה, כי אם אדם לא, איך יניח תפילין? אתם יודעים, הלכה בשולחן ערוך, אם אדם חס ושלום באות לו הרבה מחשבות לא טובות, והוא מניח תפילין, הוא חייב להוריד את התפילין. לקרוא איתם קריאת שמע ולהוריד אותם. אם הוא לא מצליח לשמור על הקדושת המחשבה, אז מה יעשה? חייב בקריאת שמע? אפילו אם יש לו מחשבות, הוא חייב בקריאת שמע עם תפילין? מסיים לקרוא את הקריאת שמע, מוריד את התפילין. אסור לו להישאר עם תפילין, אם יש לו ראיות, אם יש לו מחשבות אסורות. עכשיו, אדם לא יצליח לשמור על הקדושת המחשבה, אלא אם כן, כמו שאמרנו, שומר על העיניים. מישהו אמר לי, הרב, תראה, כשאני שם יד לקרוא קריאת שמע, עולות לו כל מיני תמונות השם ישמור ויציל. אז אמרתי לו, אל תשים את היד, למה אתה שם את היד? אמר לי, לא, חשבתי שחייב לשים את היד. לא חייב לשים את היד. לשים את היד, זה יש עניין. קודם כל, מנהג ישראל, זה חשוב. אבל זה בשביל הכוונה, אנחנו חסים את העיניים בשביל לכוון, להתרכז ולכוון. אבל אם אדם לא מצליח לכוון, או באים לו הרהורים רעים, חס ושלום, שלא ישים את היד. טוב לשים את היד ככה, אבל לא לחסות את העיניים. לשים את היד כי יש עניין על פי הקבלה יד ימין על המצח, ככה שיהיה על הפנים, על העיניים, והוא עם עיניים פקוחות בתוך הסידור. ואז הוא מכוון מהסידור. ואז לא יבוא לו מחשבות כי הוא לא סוגר את העיניים. ואז הוא אומר, שמע ישראל, קבל ואבן ואמן מנחם בן זהבה. כל אחד צריך לכוון את הכוונה הפשוטה הזאת, כי שמע ישראל זה לא צעקה לבורא עולם, זה לא שמע ישראל, שמע אותנו, לא, מה פתאום, חס ושלום, מי שעשה את הכוונה הזאת לא יצא ידי חובה, הוא לא קיים מצוות קריאת שמע. שמע ישראל זה צעקה לי, שמע ישראל, אני מנחם ועם ישראל. מה? קבל ואבן את מה? אדוני אלוהינו, אדוני אחד. בסדר? זה בסייעתא דשמיא. אז שאדם אומר שמע ישראל, יכוון קבל ואבן. השם אלוקינו, השם אדון הכל אוהב ויהיה אחד. כן, אדון הכל אוהב ויהיה. אלוקינו אלוקה שלנו תקיף. בעל היכולת, בעל הכוחות כולם. אדו אדון הכל אוהב ויהיה. אחד. דלת זין רפויה, מעריך בדלת. זה מה שאומרת הגמרא במסכת ברכות בדף י' ג', אמר סומכוס, כל המעריך באחד מעריכים לו ימיו ושנותיו. רבחה בר יעקב אומר בדלת של אחד, כל המעריך בדלת של אחד מעריכים לו ימיו ושנותיו. אבל בטח שלא לקרוא אחד, זה איפה, כמו שלמדנו אחד. צריך להיזהר שהאלף לא נפרדת מהחטא. אחד, דלת זין רפויה, שכל המעריך בדלת מעריכין לו ימיו ושנותיו. איפה מצינו עוד מעריכין לו ימיו ושנותיו? מי זוכר? איפה? כל המעריך בבית הכיסא. גם נכון. איפה עוד אחד ידוע? אמר ברכות ממזין, כל המעריך באמן מעריכין לו ימיו ושנותיו. אז איך צריך לענות אמן? מי יודע? איך? אמן? שמעתי ברכה, מישהו אמר שהכל נהיה בדברו. אמן. כן? אבל לא ארוכה ולא קצרה. נכון, מרן אומר, ייזהר לו לענות אמן כצרה. יאריך בה קצת. אמן. אמן. ככה אורגינל, זה אמן. וכל המעריך באמן הלכה למשה מסיני. מעריכין לו ימיו ושנותיו. זה עניין גדול מאוד, האמן. האמן זה החותמת של בורא עולם. כן? עניין גדול. לכן חשוב מאוד שהאדם לא יקצר, אלא יאריך, בעזרת השם יתברך.
יזהך להאריך קצת בעניין של האמן. עוד דבר, צריך מאוד להיזהר מקללות. אחד הדברים הקשים בעולם, לא עלינו לא עליכם, זה שאדם מקלל. אחד הדברים הקשים לפני בורא עולם, שיהודי מקלל יהודי, בר מינן. קודם כל המקלל מה הוא? מקולל, בר מינן. איפה זה כתוב? מי יודע? ייתן לך האלוהים מטל השמיים משמני הארץ ורוב דגן ותירוש יעבדוך עמים וישתחוו לך לאומים מבג יביר לאחיך וישתחוו לך בנימך אור עריך ארור אור עריך מי שמקלל אותך מקולל בר מינן לא עלינו לא עליכם וברכך ברוך מי שרוצה להתברך ייזהר מאוד לברך ולא חס ושלום לקלל לכן אומר אומרת הגמרא לעולם אל יפתח אדם פיו ריש לקיש לעולם אל יפתח אדם פיו לשפן לא רוצה להגיד את השם שלו בלילה ובטח לא בבית הגברות כן? לעולם אל יפתח אדם פיו שין תת נון תחברו את המילה לעולם אל יפתח אדם פיו לשפן צריך מאוד להיזהר שלא לגרות חס ושלום כך הזהיר רבנו ארי בפרט בלילה ובטח בבית העלמין כמו שאמרנו אבל אם אדם פותח פה חס ושלום נתפס בכללה לא עלינו לא עליכם יא מעשה אומר הזוהר הקדוש מעשה עם רבי אבא רבי יוסה אזלה היו הולכים בדרך כן בסייעתא דשמיא היו הולכים בדרך והוא ראה עמד התבונן ראו איזה יהודי יקר שרצה לנוח שכב שם, סידר לעצמו שם את השק שינה שם, את הכרית קצת ככה בסייעתא דשמיא, מסתכלים מהצד, רואים יוצא בין הסלעים, נחש גדול, צפה יוצא נחש גדול, צפה, נחש מתרומם בא להקיש את אותו אדם ויצא שורש מהאדמה, יצא שורש כשהוא בא להקיש אותו, השורש נכנס לנחש בין העיניים לא עלינו לא עליכם, כך כתוב בזוהר הקדוש, הנחש מת על המקום ונשאר תקוע ככה הנחש נשאר תקוע והיהודי נח ומסתכלים רבי אבא רבי יוסף מסתכלים ביניהם מבינים זה אדם גדול איך זה הנחש בא להקיש אותו יצא שורש ונכנס לנחש בין העיניים והרג את הנחש עודם מדברים רואים סלע מתגלגלת היו שם סלעים איפשהו נח שם סלע מתגלגלת ורואים 1, 2, 3 יורדת לו על הראש 1, 2, 3, יהודי קם, מגרד ברגל וחוזר לישון, זה נהיה לו קרית חזר ושם את הראש על הסלע נהיה לו אגבה, שיהיה לו יותר נוח פלא פלאות אמר רבי אבא, ודאי זה אדם גדול ודאי האדם הזה אדם גדול שעושים לו כאלה ניסים והוא אפילו לא יודע על זה נאמר, עושה נפלאות לבדו, הקדוש ברוך הוא עושה לנו הרבה ניסים זה מה שאנחנו אומרים במודים על ניסיך, מפלאותיך וטובותיך שבכל עת, ערב, בבוקר, בצהריים השתבח שמו בורא עולם כמה ניסים הקדוש ברוך הוא עושה עם כל אחד ואחד מאיתנו הרבה ניסים, ואדם לא יודע בכלל שהקדוש ברוך הוא עשה לו את כל הניסים האלו אמר רבי אבא, אני חייב לשאול את האדם הזה מה מעשיו? בוא נשאל אותו מה הוא עושה ונלמד גם אנחנו ונתחזק בזה אם עשו לו כאלו ניסים ודאי הוא אדם גדול ושאלו אותו, התעורר אפילו לא רצו להפריע למדו תורה עד שהוא קם שלא יהיה גזל שינה כמה כאלו גוזלים את השינה של אבא ואמא? כמה מפריעים להם לנוח כמה צריך להיזהר מזה רחמנא ליצלן שלא לצייר את ההורים חיכו לו, המתינו לו, הוא קם שאל אותו רבי אבא, אמר לו, תשמע, קראו לך פה ניסים גדולים מאוד, מה מעשיך? אמר לו, אני איש פשוט, כמו כל יהודי, אני לא עושה משהו מיוחד. אמר לו רבי אבא, תחשוב טוב, מה מעשיך? נסה לחשוב עוד קצת. אמר לו, אולי יש משהו אחד שאני קצת מקפיד עליו. מה? אמר, אני לא נרדם בלילה, עד שאני לא מוחל לכל אחד ואחד מישראל
אני לא יושן מעולם עם קפדה בלב על יהודי. אני לא ירדם עד שאני לא אמחה לו מכל הלב, אני לא ירדם. ואני נזהר גם לא לקלל שום אחד מישראל. תראו מה זה העניין הזה של פתחון פה לרעה, רחמנא ליצלן, כמה טובה אדם יכול לאבד. וכשאדם נזהר לא לקלל, לא לדבר לשון הרע, צריך מאוד להיזהר מלשון הרע. כשאדם מקל ראש, שומע, מדברים על ההוא, מי זה, זה, למה אתה לא עוצר אותם? למה אתה לא עוצר? אתה אומר, חברים, מכילה, אני לא יכול לשמוע. מדברים לשון הרע, אסור. אחד הדברים הקשים בעולם, לשון הרע. עד כדי כך שהגמרא אומרת, גמרא בערכים, דף ט"ו, ט"ז, כל הסוגיה שם, אמר רבי ישמעאל בן אלישע, שקולה לשון הרע, כנגד גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. שים שני מאזניים, שים פה אחד לשון הרע, בכף השנייה תשים אשת איש, עבודה זרה ורצח. תבינו קצת, שאדם יוריד את זה, שאדם יוריד את זה קצת ללב. שקולה לשון הרע, כנגד גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה. אלה שלושה עבירות שיהרג ואל יעבור. בר מינן, ישבה אמינא בחז"ל, לכאורה אם אדם מדבר לשון הרע, עדיף היה למות, אבה אמינא. גם אותו דבר, כי אם שקולה לשון הרע כנגד גילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה, אז למה שלא ימות? השלושה עבירות יהרג ואל יעבור. למה לשון הרע ששקולה לא יהרג ואל יעבור? זה גם שאלה. ויש מי שאומר שיהרג ואל יעבור, חס ושלום. כל כך, עד כדי כך, שזה חמור, שנבין מה זה לשון הרע, רחמנא ליצלן. להלכה לא נפסק ככה, אבל שאדם יבין איזה אבא אמינא קשה מאוד, מה זה שיהודי מדבר לשון הרע. זה קשה מאוד לפני הקדוש ברוך הוא. לא תלך אכיל בעמך, לא תשנא את אחיך בלבביך, לא תיקום, לא תיטור. כן, צריך מאוד להיזהר. אז היהודי הזה לא עולה למיטה בלי למחול לכולם. ואז ממילא עושים לו ניסים ונפלאות. הנחש לא יכול עליו, הסלע לא יכולה עליו, המוות, מלאך המוות, כל מה שירקד, משמיים יש לו הגנה פרטית והשגחה גדולה ועליונה שלא ינזק. למה? הוא מוחל לכולם. איך אמר רבנו ארי הקדוש? ביקש זה, חרטו לו את זה על המצבה. והריני מקבל עליי מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך, והריני אוהב כל אחד ואחד מישראל. כל העץ חיים, כל הקבלה, כל הייחודים, הזיווגים והספירות והפרצופים, כל מה שיש בתורת הקבלה, מה כתב רבנו הארי? אני אוהב כל אחד ואחד מישראל. זה מה שאני רוצה. לב טהור ורע לי אלוהים. מה? לאהוב כל אחד. לראות כל אחד בעין טובה. לדעת שכל יהודי זה ספר תורה. כל יהודי זה חלק אלוקא ממעל. ולהאמין בהשם יתברך שכל מי שעשה לי רע, זה לא פלוני. עליו גלגלו, אבל היא מגיעה משמיים. אם לא היה מגיע לי משמיים, זה לא היה קורה לי. אבל גלגלו זכות על זכאי וחובה על חייו. אז אין לי עניין עם מה הוא. הוא עשה, הוא אמר, הוא הלך, הוא הביא, הוא. ישו אחד. הוא התברך, השתבח שמו בורא עולם. רק כשהאדם כופר ונופל בברית, אז הוא מגיע לכפירה, לא עלינו, לא עליכם, ואז הוא תולה את כל המאורעות בסובבים אותו. וזה אומר הנביא, תלכו איתי קרי, קרי, לשון מקרה, כן? ויאספתי לי אסרה אתכם, ואלך עמכם בחמת קרי. אני אוסיף דבר על דבר, עד שתגיד, אדוני הוא האלוהים. כל מי דעביד רחמנא, לטב עביד. צריך להגיד את זה תמיד. כל מי דעביד רחמנא, טב עביד. כך פסק מרן שולחן ערוך. כל מה שקורה לנו, לעולם להגיד, כל מי דעביד רחמנא, לטב עביד. כל מה שהשם יתברך עושה, לטוב עושה. לפני שבועיים, שלוש, לערך שלוש. יותר, שלוש. הייתי צריך לטוס למיאמי. בסייעתא דשמיא, 5 דקות איחרתי. 5 דקות, פחות. פחות. זאת אומרת, עומד לידי אחד מהביטחון שם, אומר לי, עשית ביטחון? אז מי שאחראי להעלות אותי למטוס, אמרתי לו, לא. הוא אומר לי, מה לך ביטחון? הייתי מעלה אותך. הביטחון לידי מוציא מדבקה, שואל אותי שתי שאלות, מדביק,
אומר לו, הנה, תראה, אמרת אם היה לי, אתה מעלה אותי. הוא אומר לי, לא, איחרת. אבל לפני שתי דקות אמרת לי, מה לך ביטחון, הייתי מעלה אותך. אמרתי לו, לא, אבל זה ביטחון בבורא עולם, לא בך. אני יודע שאני לא צריך לטוס. כרטיס אומנם $2,000 לערך, אבל אני לא צריך לטוס. התעקשו ולא העלו אותי למטוס, ולא טסתי. הייתי צריך למול שני תינוקות, לתת דרשה אחת, טיסה לי יומיים, לטוס ולחזור. אבל הקדוש ברוך הוא עילת העילות, לא טוב. חוץ לארץ, לא טוב. שתדעו, היום ראיתי את הזוהר הזה, מי שגר בחוץ על הארץ, גר בחק נוכריה. חק נוכריה. כן, לא עלינו, לא עליכם. בארץ, בארץ, זה בחק השכינה הקדושה. עיני השם אלוקיך בא. בגלות, זה בחינת שרים. זה בחינת אחוריים. ואמר אבונה, כל הדר בחוץ על הארץ, דומה למי שאין לו אלוה. וכאילו עובד עבודה זרה. אם הם לא גרים שם בשביל לעשות טוב ותורה וזיכוי הרבים וכולי, מה שהם עושים, כי פרנסה יש גם בארץ. אפשר להגיד פרנסה. וחוץ מזה מה? תכפור בבורא עולם, מה? מי זנו פרנס? קדוש ברוך הוא זנו פרנס. מותר לצאת בשביל פרנסה. אם נפלת באמונה, אז מותר לצאת בשביל פרנסה. אבל אם היית מאמין, היית נשאר בארץ הקדושה, והפרנסה היא בארץ. בסייעתא דשמיא. אם אדם נוסע וחוזר, ניחא. אבל להתיישב שם בחוץ לארץ, זה אחד הדברים הקשים לנשמה וקשים כלפי שמיים. גם לאדם וגם כלפי השמיים, והוא רחום מכפר עוון. שהאדם ייזהר מאוד לעקור עצמו מהגלות ולעלות לארץ הקדושה, לארץ ישראל, כמה זה חשוב, גדל ויתקדש שם רבה. אז דיברנו על עניין הזה שלא תקלל. למדנו איזה ניסים עושים לאדם אם הוא נזהר בדיבור. אומר הזוהר הקדוש, לא תקלל חרש ולפני עיוור. היקרא כמשמעו, תחזה זה. מן דלייט לחברי ויוקמה ואחשף לה. מי שמקלל את החבר והוא יבייש אותו, כאילו רצח אותו. כל המלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. מי שמלבין פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. צריך מאוד להיזהר שאתה מדבר עם חבר וליד אנשים, תיזהר בכבודו, שלא תבאש אותו. אדם יש לו את הבחינה שלו, הגבריות שלו, את הבושה שלו. אתה יכול לזרוק לו מילה לבאש אותו, כאילו רצחת אותו. לכן כתוב, לכן הגמרא אומרת בבא מציעא, הגמרא אומרת נוח לו לאדם שיזרוק את עצמו לכבשן האש, ואל ילבין פני חברו ברבים. אריאל, אתה יכול להסביר לי את זה? נוח לו. מה זה המילה נוח? מה זה נוח? כשאני יושב על ספה נוח לי. כורסה נוח. נוח כפשוטו, אומר הבן איש חי הקדוש. עדיף לו להישרף, לזרוק את עצמו לכבשן האש, שישרף באש. נוח, המיטה הזאת נוחה. מאשר ילבין פני חברו ברבים, שאחר כך הדין שלו הוא קשה מאוד. אז זה לעומת זה, עדיף היה נוח לו לזרוק את עצמו לכבשן האש. לכן שאדם לא ימהר לזרוק מילים, לפעמים יש ויכוח, צריך מאוד להיזהר לא לבייש, לפעמים אישה את בעלה, בעל את אשתו, זורק לה מילה, ליד אנשים, ליד משפחה, מתביישת, או אישה לבעלה, תזרוק לו מילה וכו', תבייש אותו. דברים שעוברים בארבע עיניים לא עוברים ליד משפחה. לכן צריך מאוד להיזהר בכלל, בין החברים, בין הדודים, משפחה. זה מצוות עשה מן התורה, כמו שאמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך, כלל גדול בתורה, זה תילי תילים של הלכות, כמה אדם צריך לחוס על חברו, וכל הזהיר והניזהר ישכנו בטח לראות ניסים ונפלאות, כמו שמצינו על אותו אחד שהנחש מת, והסלע הפכה להיות לו לקרית, במקום למות, חס ושלום. לכן צריך לדעת שכל יהודי הוא חלק אלוקא ממעל. וכל ביזיון שאתה תמנע מיהודי אחר, ימנעו אותו ממך. זה אור חוזר. כל החס על הבריות, חסים עליו. כל האוהב את הבריות, וכל האהוב על הבריות, ודאי האהוב על המקום ברוך הוא.
זה אחד המפתחות לדעת אם אדם רוצה לדעת אוהבים אותך בשמיים או לא. תראה הסובבים, שונאים אותך, אוהבים אותך, איך הבריות כלפיך. אם אוהבים אותו, סימן טוב לו, נוח לבריות, נוח לו לשמיים, בעזרת השם יתברך. לכן הזוהר ממשיך ומסיים, והוא ליית לה, ההוא מילה סלקה, אותה מילה שאדם קילה דיבר לשון הרע, עולה למעלה, ולת לך מילה ומילה דנפק מפומה, דלה אית לקלה, שאין לה קול. הכוונה שזה לא עושה רושם למעלה בעולמות העליונים. והוא קלה סליק לאלה, ואותו הקול והדיבור עולה למעלה, וכמה קסטרין מתחברה נימה הוא קלה, מלאכי חבלה לא עלינו לא עליכם, עד הסלקה ואת הער אתר דתהום הרבה, עד שמגיע למקום למטה למטה של הקליפות, כמה דהוקמוה וכמה מתארין עליה הוא ברנש, וי למען דאפק מילה בישה מפומה, אוי לאותו אדם שמוציא מילה רעה מהפה, והוקמוה לט לחס ושלום, אם הוא רגיל בלשון הרע, לט לחולקה בעלמא דעתה. מי שרגיל בלשון הרע, וזה גם הרמב״ם בהלכות תשובה, ודברי הגמרא, שכל הרגיל בלשון הרע, חס ושלום מאבד עולם הבא. ישנה בישה קשה מאוד, רחמנא ליצלן. לכן חז"ל אמרו, כל המדבר לשון הרע ראוי להשליך אותו לכלבים, בר מינן. כל המדבר לשון הרע כאילו רוצח, כל המדבר לשון הרע כאילו כופר, בר מינן. שאל אותי, כופר? מה הקשר כופר? דיברתי על פלוני, מה הקשר כופר? יוסף חיים, מה אתה אומר? אני ואריאל מדברים על יוסף חיים, חס ושלום. היית יוסף חיים הזה, זה יוסף חיים, צדיק, נסתר, מדברים עליו דברים לא זה, פתאום יוסף חיים נכנס. אריאל עושה לי, יעשה, סמן לי מהעיניים, שתוק יעני. תגיד לי, מה עם החלב? הבאת מהמכולת חלב, יש חלב במקרר? אני לא מבין, אבל על מה אתה מדבר? על יוסף חיים כ... רואה אותו ו... נהיה לא נעים. אבל אם הרגשתי, בוא אני ישר משנה נושא, לא קרה כלום. מה קרה? לפני שיוסף חיים נכנס, קוצ'ה בריחו לא היה פה? אז מיוסף חיים אתה סותם. מהשכינה הקדושה, ממלך מלכי המלכים, אתה לא סותם? אז כאילו עובד עבודה זרה ואומר אין השם בעולם. וזה לעתיד לבוא, שהנשמה תצא מהגוף. קדוש ברוך הוא מפרש שיחה לאדם. כל מה שהאדם דיבר בחדרי חדרים, וכל מה שניבל את הפה. ועל זה צריך, לא עלינו לא עליכם, מרוק לא פשוט, כמו שכותב הגאון מווילנה בגרת התשובה, והנשמה סובלת על זה מאוד מאוד. הגאון מווילנה אומר, לא צריך תעניות סיגופים, לא צריך. רק רסן פיו, לא צריך כלום. כל הסותם את הפה, כל מי ששותק, יזכה לאור הגנוז, שאפילו מלאכי השרת לא זוכים לו. לכן הגמרא אומרת, מילה בסלע, משטוקה בטרה. כוונה מילה בדולר, סלע זה כסף. מילה בסלע, שתיקה בשתי דולר. שתיקה בדולר, דיבור, מילה בדולר. שתיקה שתי דולר. לא דברי תורה, דברי תורה זה 100 דולר. זה מיליון דולר. אם אתה מדבר דברי אלוקים חיים, אשריך. אבל אם אתה לא מדבר דברי תורה, עדיף שמה? עדיף שתשתוק. כי הנשמה יוצאת, נפשי יצא בדברו. כשאנשים האלה מדבר, מתחילים לדבר שטויות, חפש מה לדבר. טוב, תגיד איזה חידוש, אתה יושב עם חבר בספסל, תגיד איזה הלכה, פתח איתו משהו. כשהוא אמר לי, הרב, אתה לא יודע מה עשיתי עם הרצה והחליצנו הזה. אתה לא יודע כמה יהודים זיכיתי. כל מי שלא אומר רצה והחליצנו מעין המאורה ברכת המזון, אז הוא לא בירך. צריך לחזור עוד הפעם. והרבה אנשים לא יודעים שצריך להוסיף רצה והחליצנו. זה מעין המאורה. סעודה ראשונה ושנייה, אם אדם לא אמר את צבח על יצאנו, הוא לא יצא, אפילו לא בדיעבד. כל הברכות לבטלה, בן איש, בן אישה, ביום שבת יש תוספת של שבת, מעין המאורה. כן? והוא אומר, הלכתי עם זה הרבה, ולימדתי הרבה הרבה יהודים. כשהיינו יושבים בספסלים, במקום לדבר שטויות, אז לימדתי אותם את הדין הזה של ברכת המזון. אבל כמה חשוב שהאדם יפתח בדברי תורה את פיו. יפתח, אדוני שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. איזה זכות.
ואדם יכול לשבת עם חבר בספסל, לדבר איתו 40 דקות, חצי שעה, לפעמים שעה גם. דברי תורה, הוא מחידוש, זה חידוש, דבר בתוך דבר. נראה לי ככה, מה זה האיחוד, שמה ישראל? נכנסים באותיות, לומדים, אור עולם. וזה תיקון היסוד. במקום דבר שטויות, שאדם לא יחפש דבר שטויות, תגיד לו, אח שלי, בוא נגיד לך חידוש. אחי היקר, אני אוהב אותך, אני אגיד לך חידוש. איזה יופי. ואז יש נחת רוח לקדוש ברוך הוא מאוד מאוד, והוא לא ישכח אותו לעולם. זוכרים, אמרתי לכם משהו. אמרתי לכם, יש שני גמרות. שהאדם, אל ייפרד לעולם, אל ייפרד אדם מחברו, אלא מתוך דברי תורה. שמתוך כך זוכרו. שתי גמרות. זוכר את זה, נתן? זוכר את הדיבור הזה קצת? יש גמרה בברכות, למד א', גמרא אומרת, אל ייפרד אדם מחברו, אלא מתוך דבר תורה, שמתוך כך הוא זוכר אותך. תמיד כשאני אגיע להלכה הזאת, אני אזכור, נתן לימד אותי את ההלכה הזאת. כאילו ילדת אותו. אז זה שתי גמרות, גמרא במסכת ברכות, בדף למד א', וגמרא במסכת עירובים בדף סמך ד'. אז אמרתי את זה לאיזה יהודי, אומר לי, הרב, זה לא סוד. זה לא סוד. אמרתי לו, מה זאת אומרת? אומר לי, עכשיו אמרת. למד א' וברכות, זה לא. סמך ד' בעירובין, לא סוד. לזכור את השתי גמרות האלו, זה לא סוד. למד א' בברכות, לא. סמך ד' בעירובין, סוד. אומר לי, עכשיו עשיתי זיכרון. באתי, לימדתי אותו את העניין הזה, הוא לימד אותי, זה לא סוד. את הציון של הגמרות, לזכור את הדפים. וזה אמת, אני יכול להגיד לכם שאני לפעמים עושה דברים, ועולים לי אנשים לפני 20 שנה. 17-18 שנים שלימדו אותי הלכה. מתוך כך זוכרו. אבל יש שם חידוש גדול. יש שם חידוש גדול, מתוך כך זוכרו. מה הפשט? שאתה זוכר את הבן אדם שלימד אותך. ורבן איש חי, מתוך כך זוכרו. מי זוכר אותו? שאמר והעולם זוכרנו לחיים. מלך חפץ בחיים. כותבנו בספר חיים למענך אלוהים חיים. כי זוכר כל הנשכחות אתה. מי שמדבר דברי תורה, הקדוש ברוך הוא זוכר אותו לטובה. זכור לטוב האיש ההוא. מי זכור לטוב? מי שלומד תורה, מי שנפרד מחברו בדבר הלכה. ותדעו, זה עיקר הדין, זה נפסק להלכה. מי מקיים את ההלכה הזאת? אה? נתן, מקיים את ההלכה הזאת? מי שנפרדים, תגיד איזה דבר תורה? תגיד איזה הלכה? הלכה, זה נפסק להלכה הגמרא הזאת. כשאדם נפרד מחברו, לעולם אל ייפרד מאדם מחברו. מה זה לעולם? כל לעולם זה חובה. כל מקום שהגמרא אומרת לעולם אין אדם מעני מן הצדקה. לעולם אדוני דברך הניצב בשמיים. כל לעולם חייב שזה יהיה ככה. לכן קחו את העצה הטובה ממני, בעזרת השם יתברך, ולעולם אל תיפרדו מהקרובים שלכם. אלא מתוך דבר הלכה. נכון, נתן? כן. אשריך. אז בלי נדר, נתן מתחזק מזה. בזה בלי נדר, שהוא נפרד מחבר, נגיד לו, רגע, לפני שאנחנו נפרדים, אתה יודע, מים אחרונים חובה, הלכה מדרבנן. זה כולם מכירים, אבל לא יודעים לעשות. מכירים, אבל לא יודעים לעשות. נראה הרבה אנשים שופכים קצת מים פה על ראשי האצבעות. ככה מים אחרונים, חובה, לא עשו כלום, ביטלו דין בשולחן ערוך. איך עושים מים אחרונים? לפחות שני פרקים, פרק פרק, לזוהר שלוש פרקים, ככה על כל האצבעות, ואז גודל. ארבע אצבעות גודל, ארבע אצבעות גודל, בעזרת השם יתברך. ואז יהיה מים אחרונים, חובה הלכה מדרבנן, שיקיים את ההלכה. הבנת רבי מרדכי? לקיים את ההלכה כמו שצריך. הרבה אנשים לא עושים ברכת המזון רק בגלל מים אחרונים, אתם יודעים? יודעים את החידוש הזה? אנשים מתעצלים לעשות מים אחרונים, אומר עוד מעט אני אעשה, עובר לו הזמן. מה עדיף שאדם יעשה? הוא יודע שיש לו יצר הרע. עוד מעט מים אחרונים, מים אחרונים, מים אחרונים, לא מברך. עדיף שיברך, ברור עדיף שיברך. ואחר כך שיגיע למים אחרונים, יעשה מים אחרונים. אבל כמובן לכתחילה שהאדם ייזהר מאוד לעשות מים אחרונים, כמו שלמדנו את ההלכה, הבאנו את השולחן ערוך, הבאנו את הבן איש חי, מרן החידה, כף החיים, שהאדם ייזהר מאוד
טרף לנטילה, ברכה, שואל לו מים אחרונים, שר למנצח, אב הרחב, וידבר אליי, חזק וברוך. אבל אם אדם יודע עכשיו יש לו עצר הרע, שיברך, אפילו בלי מים אחרונים. לא בגלל מים אחרונים, אדם לא יברך ברכת המזון. לכן גם נפסק להלכה, אם אין לאדם מים אחרונים. כן, 72 דקות קדימה, ללכת להביא מים אחרונים. ו-18 דקות אחורה, ללכת אחורה, לא יטריחו אותך יותר מדי. עד 18 דקות, שזה 2,000 מיל, כן? פרסה זה 72 דקות, 4 מיל. אז אחורה, 2,000 מיל, שזה 18 דקות, קדימה 72 דקות. נכון שבכל מקום יש לאדם מים, אבל הוא מתעצל, לא עושה מים. עדיף שיעשה ברכת המזון. זה ברור, זה מצוות עשה מן התורה. ומי שלא מברך ברכת המזון, חז ושלום פרנסתו מקוללת, אמור חז"ל. לכן אדם ייזהר מאוד להשמיע לאוזניו. הרבה מברכים ברכת המזון, הוא חושב זה תפילת 18. נכון שזה דומה לתפילת 18, אבל זה לא תפילת 18, תרים את הקול. תרים את הקול, הבן אישך אומר תחזור דברך. תאכל עוד כזה, תחזור דברך, כי יש אומרים שלא יצאת ידי חובה. מי שמבאר בלחש ולא משמיע לאוזניים, יש אומרים שהוא לא יצא ידי חובה. תבינו כמה זה חמור. לכן אדם ירים את הקול בברכת המזון, וישורר וינגן את הברכה. בעזרת השם יתברך. איפה נתן הצדיק הזה? צדיק, תקרא לנתן רגע, תגיד לו אבי את השופר. לכן שהאדם ייזהר מאוד בברכת המזון להרים את הקול, לעשות אותה בניגון, לברך בעין טובה, מרדכי, לברך בעין טובה, בעזרת השם יתברך, ובניגון, בשמחה, טוב עין, הוא יבורך. אל תקרי יבורך, אלא יברך. מי שיש לו עין טובה, הוא גם מתברך, ואז הברכה עולה בשלמות. נתן, יש? אשריך צדיק. זה עניין שאמרנו צריך להיזהר מקללות וניבול פה. עוד דיבור צדיקים, עוד דיבור קטן חשוב, בעזרת השם יתברך. אומר הזוהר הקדוש, תקשיבו טוב, כל מי שנשוי, כל מי שנשואה, לא תגידו לא אמרתי. תבינו מה זה רחמנא ליצלן, אחד הקללות הקשות שהזוהר הקדוש מביא. חס ושלום מגלה לנו את הקללה הקשה למי שלא נזהר בדבר מסוים. עכשיו אני אגיד מה זה, כמה צרות מביא על עצמו. אומר רבי שמעון בר יוחאי, פרשת נשוא, פרשת נשוא דף קוף חפי, מי שרוצה יפתח את הדברים שם ויקרא לאשתו בבית. אמר, אני קורא ישר בתרגום, אמר רבי חזקיה, טמטום יבוא על האדם ההוא העוזב את אשתו שיראה שערות ראשה. בר מינן, אשתו הולך, לא עלינו לא עליכם, ואשתו מגלה, כן, הולך עם אשתו רחמנא ליצלן, היא מגלה, אפילו שהוא לא הולך איתה, כן, רק הכוונה שהוא לא מוכה, הולך, הכוונה שהוא הולך בדרך שלה, שהוא לא מוכה בה, הוא סותם, הוא שותק. אומר הזוהר הקדוש, טמטום יבוא על האדם ההוא העוזב את אשתו שתיראה משיער ראשה לחוץ. וזהו אחד מאלו הצניעויות שבבית, ואישה מוציאה משיער ראשה לחוץ, להתקשט בו גורמת עניות. בר מינן. נכון שהספרדים נהגו שבבית אישה שמה כיסוי ראש, אישה הולכת עם כיסוי ראש בבית. עיקר הדין שולחן ערוך, אישה יכולה להוריד את הכיסוי ראש בבית. עיקר הדין. היא רוצה להתייפות לבעלה, היא רוצה זה, לעשות פן, שיער וכו', בלי שיראו את השכנים, הכל צנוע, חלונות סגורים. מעיקר הדין שולחן ערוך היא יכולה, אף על פי שהמנהג הוא כמו שהזוהר הקדוש. אבל לפחות שיהיה לה על מה לסמוך. אבל אישה שהיא יוצאת בלא כיסוי ראש ברחוב, חס ושלום, תראו מה אומר הזוהר הקדוש. אם אישה הולכת בגילוי ראש לחוץ, גורמת שבניה לא יהיו חשובים בדור.
שהילדים האלו יאהבו דברים אחרים. אופנועים, סוסים, סנוקר, סמים, כל מיני, לא, יש תחביבים. אדם יש לו תחביב ולומד תורה, הוא נקרא חשוב בדור, שתדעו. אם אדם לומד תורה, ברוך השם, יושב בישיבה, יושב בכולל, כמה שעות בלי עין הרע, תורתו אומנותו משתדל, ויש לו תחביב, זה לא נאמר שהוא לא חשוב. מתי אדם חשוב? מתי שהוא יושב בכולל בישיבה. אז כל אמא שזכתה שהילדים שלה יושבים בכולל, היא זכתה לילדים חשובים בדור. כי ללמוד תורה זה דרגה גדולה מאוד שאדם יזכה אליה, וצריך לבכות הרבה על זה, שאדם יתפלל ויבכה לבורא עולם, שהוא יזכה להיות מיושבי ביתך, הודי הללוך הסלע, אשרי יושבי ביתך. שיזכה לשבת בבית המדרש ללמוד תורה. ואם הוא יושב בבית המדרש ללמוד תורה ומזכה את אמא שלו, שהיא זוכה לילדים חשובים בדור. בוודאי מתברכת בכל רגע ורגע. אמא מתברכת כל רגע ורגע, וגם אבא מתברך כל רגע ורגע. ואחר כך יש לו זמן פנו, יש לו תחביבים, חזק וברוך. אבל מי שכל היום וכל הזמן תן לו לחסוך, מעניין אותו איזה רכב זה, איזה צילינדר, איזה מנוע ימלשין, יעד מדינה. אתה מבין? זה מה שמעניין אותו, השטויות האלה. מה יהיה עליך ככה וככה? מה יעזור לך כל זה, צדיק נסתר? מה ייתן לך ומה יוסיף לך כל אבלי העולם? והלכו אחרי ההבל ויהבלו, נהיו אהבלים, רחמנא ליצלן. כן? לכן אומר שלמה המלך, מצרף לה כסף וקור לה זהב ואיש לפי מעללו. אתה רוצה לדעת מי זה האיש? לפי מעללו. מה הוא מעלל? תורה, צדיקים, חידושים. בוא תשמע איזה חידוש, יאללה איזה חידוש, הוא חי את זה, תחדש לו חידוש, הוא חי את זה, יש לו התלהבות, ססתי על אמרתך כמוצא שלל רב, טוב לי תורת פיך, מאלפי זהב החסף, לא רק לספור, יא ככה וככה, וספר 5,000, 10,000, שתבח הבורא, סופר את המצוות, כמה שעות למדתי היום, זה נצח, זה לנצח. בת ישראל הולכת בצניעות, נזהרת מלשון הרע, מתפללת, לומדת הלכות שבת, הלכות צניעות, משתדלת. אשרינו מה טוב חלקנו. לכן בסייעתא דשמיא, מי זוכה לכל זה? איזה אמא זוכה שהילדים שלה יעניין אותם התורה? אמא שמכסה את הראש משמיים בורא עולם יסובב שהילדים שלה ישבו בבית המדרש. תהילת תהילות וסיבת הסיבות, הוא ימציא כל מיני תצדקה שהבן שלה יישב ילמד תורה. למה? כי היא מכסה את הראש. אז בורא עולם ידאג שהילדים שלה יהיו חשובים בדור. כל מי שלומד תורה הוא חשוב בדור. מי שלא לומד תורה, רחמנא ליצלן, רחמנא ליצלן, השם ירחם. אני ראיתי בעיניים שלי מאמר חז"ל, כל שלא לומד תורה ודאי שיורד לגיהינם. כל מי שלא לומד תורה ודאי שהנשמה שלו יורדת למטה. כי אם הוא לא לומד תורה אז הוא עובר על התורה, הוא לא יודע ממה להיזהר. אין לו יראה להשם יתברך. אז הוא לא יודע ממה להיזהר, אז הוא עובר עבירות. כשאתה הולך עם מישהו שלא יודע תורה, כל שנייה אתה יכול להעיר לו. זה אתה עשה ככה, זה אתה עשה ככה, יש כאלה לידי, אומר לי הרב, וואי וואי, השם לידך, למדתי כבר אולי איזה 20-30 הלכות. למה? כי הוא לא לומד, אז כל דבר צריך להעיר לו, על זה, זה, זה ככה, זה ככה. אל תאכל את הציפורניים, אל תזרוק את הציפורניים, אסור לזרוק ציפורניים. אל תעשה ככה, אל תעשה ככה. השתבח הבורא בכל העולמות. והוא רחום מכפר עוון. לכן אם קנית חוכמה, החוכמה תחיה בעליה, אומר הזוהר. החוכמה היא תחיה אותך, אבל לא סתם חוכמה של אבלי העולם, אלא עיקר החוכמה היא חוכמת התורה הקדושה, הגמרא, הזוהר, השולחן ערוך, המשנה. בעזרת השם יתברך תזכה להיות תלמיד חכם,
זכה להיות בן תורה אמיתי, לעזרת השם יתברך, צדיק, צדיק, אורגינל, איזה כיף, איזה כיף שיברכו את אמא בשמיים, ייתנו לה ברכות לעד, יברכו את אבא, אולי נפטר עליו השלום, שמתו בגן עדן, יעלו אותו שם, זכות התורה שאתה לומד, זכות המצוות שאתה עושה, דבר גדול ואדיר. אומר הזוהר הקדוש, אישה שמוציאה שערה לחוץ, אומר רבי שמעון בר יוחאי, גורמת עניות לביתה. כל אישה נשואה, גרושה ואלמנה, נשואה, גרושה ואלמנה, חייבות עיקר הדין לשים כיסוי ראש. גרושה ואלמנה, כן? גרושה ואלמנה, לא נעשה לכם את החילוק דרבנן דאורייתא, לא ניכנס לזה, שלא יבוא להקל ראש. אבל אישה שהיא גרושה או אלמנה ורוצה לצאת לשידוך, אז התירו לה חכמים לשידוך להוריד את הכיסוי. שהיא תלך עכשיו להכיר, והיא מתביישת ככה, והיא מרגישה, יש נשים שהן שמות ומרגישות הכל טוב, היא ברוך השם יש לה את האצילות הזאת, והיא גבה ליבי בדרכי השם. אז כמובן, אשרה ואשר חלקה, תלך לפגישה עם כיסוי ראש. הכל טוב. אבל יש נשים שקשה עליהן הדבר, עיקר הדין יש לה על מה לסמוך לאישה שיוצאת לשידוך. להוריד את הכיסוי ראש, בעזרת השם יתברך, ולהכיר. לבנות בית קדוש. אבל אישה נשואה בר מינן, שמורידה את הכיסוי ראש, כן, מביאה מסכנותה לביתה. מה זה מסכנותה לביתה? עניות. לא עלינו, לא עליכם, עניות בר מינן. וגורמת שבניה לא יהיו בני תורה. חשובים בדור, אומר הזוהר. בן איש חי מסביר את הזוהר, חשובים בדור, הכוונה שהם לומדים תורה. וגורמת דבר אחר, לצרעת. לצרעת שתהיה בבית, בר מינן. פה יש מסר לאישה שתיזהר להיות צנועה בביתה. יש נשים שהולכות בבית, השם ישמור ויציל. מחילה, יש נשים שהן הולכות בבית, ירחם השם. אישה צריכה לדעת שמחליפים בגדים בכל איש, גבר, בן איש, בן אישה, כולם צריכים לדעת שמתלבשים, מורידים בגדים, מתלבשים, לא בחדר, במקלחת. אלא אם כן אתה מכסה את עצמך טוב, שם את הסדין, אתה מכוסה מתחת לסדין, אשריך. אבל הוריד בגדים, להחליף, להתלבש ככה וכולי, מלוא כל הארץ כבודו. יש מקום מיוחד לזה, שאדם יכול שמה להתלבש, זה בית המרחץ. אבל לא מורידים בגדים ולא הולכים ערומים בבית. ואישה צריכה מאוד להיזהר בזה, בין איש בין אישה. לשמור על הקדושה שבבית. למה מי שילך ערום בבית, הוא מסלק את הקדוש ברוך הוא מהבית. זהו. גורם שהדיור של הקדוש ברוך הוא לא יהיה בבית. מסלק את השכינה, ומי שמסלק את השכינה, אתם מבינים מה נכנס במקום השכינה. נכנסים דברים אחרים רעים, לא עלינו, לא עליכם. לכן, והיה מחנך קדוש, הבית יהיה קדוש, שאדם יתנהג בצניעות. וכל מי שזהיר בצניעות, זוכה לפרנסה טובה. יהיה לו מזל טוב, יהיה לו פרנסה טובה. מאוד חשוב. לכן הזוהר אומר, אם אישה לא מתנהגת בצניעות, בבית, כן? או אם היא הולכת חס ושלום בגילוי ראש, הדבר גורם, בר מינן, עניות לבית. השיער ההוא שנראה מראשה לחוץ, ועל זה נאמר אשתך כגפן, פוריה. עסקות לבנים זכרים, תלה כתוב בכיסוי ראש של האישה. מפה אתם רואים כמה זה חשוב, ואם אתם יודעים על אישה שאין לה ילדים, תגידו לה בואי נעשה עסק, כי זה הזוהר הקדוש. אם היא מכסה את ראשה באמת כמו שצריך, אתה יכול להבטיח לה פרי בטן, כמו שאומר הזוהר הקדוש, פרשת נשא בדף קוף חפי. בואי נעשה עסקה, תקבלי על עצמך בלב הנפש, לשים כיסוי ראש,
חסי את הראש, תתנהגי בצניעות, ותראי שבורו עולם ייתן לך פרי בטן. ואם היא מכסה את הראש, ועדיין אין לה פרי בטן, אז שהיא תעשה בדק בית עם עצמה. אם היא עשתה הפלה פעם, אם היא הייתה עם גוי פעם, כן, נכשלה בכל מיני עבירות כאלו חמורות, היא צריכה לעשות תיקון. ואז דברי הזוהר האלו יעמדו לעולם. עשינו הרבה עסקאות, גלוי וידוע לפני בורא עולם, עם הרבה נשים, והרבה נשים התעברו וזכו לפרי בטן. בזכות מה? בזכות שהלכו בצניעות, ושמה כיסוי ראש, האישה קיבלה על עצמה קבלה גמורה, לחסות את הראש. ואלו שהולכים עם פאות, השם ישמור ויציל. השם ישמור עליכם. בנות שהולכות עם פאה, איך אמר הבבא סאלי? היא מוסיפה לעצמה חומר, שישרפו אותה בגיהינם. לא עלינו, לא עליכם. הפאות היום זה עבודה זרה, רחמנא ליצלן, וזה בא ממקומות קשים מאוד של טומאה, כמו הודו ותאילנד וכל מיני מרים בישים, ונשים שמות את זה על הראש, ואחר כך עולים בכל מיני מחלות קשות, ולא מבינים למה, זה כל השיער הזה בא ממקום של עבודה זרה. חמור מאוד. ובעל שמתיר לאשתו ללכת עם פאה, הוא נקרא רשע בר מינן. אם הוא לא מוחה בה, בכל יום צריך למחות בה. כל יום להגיד לה, תחליפי את הפאה הזאת, תורידי את הפאה הזאת. תורידי, תחליפי, תורידי, שלא יתייאש. כמו שהיא לא מתייאשת ללבוש ולחתי את הרבים עם הפאה, וחושבים שהיא רווקה ואנשים מסתכלים עליה, חמנה ליצלן, ככה גם הבעל אסור לו להתייאש, וכל הזמן להוכיח אותה. ואם הבעל לא מוכיח את אשתו, הוא נתפס בעוונה, והוא נקרא רשע, לא אני אמרתי את זה, פה על הציון הקדוש של הרב עובדיה. הרב עובדיה עליו השלום אמר בשיעור, בעיניים שלי ראיתי, באוזניים שלי שמעתי. הוא דפק על השולחן ככה חזק, ואמר רשע אותו האיש, שנותן לאשתו ללכת עם פאה. את התוספות, את רשי הוא רואה, את הגמרא הוא רואה, ואת הפאה הוא לא רואה, רשע וחס ושלום. לא עלינו, לא עליכם, יורד גם איתה ביחד, אם הוא לא מוחה בה, לגיהינם, לא עלינו, לא עליכם. יש פוסקים שהתירו, אבל לא... אין פוסקים שהתירו פאה כזאת, לא על הפאה הזאת מדובר, וכל מה שהתירו זה פוסקים בודדים, וגם התירו את זה בזמן שהשמד, גזרות שמד, שלא ידעו מזה יהודיה, לא יהודיה, לכן שמו את זה. היום בארץ הקדושה, אין את כל הגזרות האלו, אישה יהודיה תשים כיסוי ראש, אלו אנשים שהיו בגלות והיו כל מיני גזרות, אישה שילדה, שאולי תביא את הבן שלה לברית מילה, היו עוקבים הגויים והיו חז ושלום עושים דברים קשים. על דבר כזה התירו את הפאות האלו, החצי של השערות כבש, שערות סבתא. אבל לא הפאות הבלונדיניות האלו שיורדות וגולשות, כמו אחת מההוליווד, מהדוגמניות של רחמנא ליצלן, כמו שהתבטא הרב ווזנר, הרב קרליץ, כל גדולי הפוסקים, הרב אלישיב, הרב עובדיה, כמה קשה וחמור מאוד הפאה הזאת, וגורמת מסכנותה לביתה, היא גורמת עניות לביתה, ושהילדים שלה לא יהיו בני תורה, רחמנא ליצלן. הנה הקראתי לכם את הזוהר בפרשת נשא, דף קכ"ה, כל אחד יקרא את זה לאשתו בבית, אם חס ושלום הולכת עם פאה. זה לעניין פאה. מי שהולכת בלי כיסוי ראש, אמרנו מביאה לבית עניות וצרות. כי מגלה שערות ראשה, והשיער זה דין, השערות זה דין. לכן התורה אמרה לאישה לחסות את השיער, שלא יפגע בה הדין, ולא ישלוט בעין הרע. לכן אישה שרוצה להינצל מעין הרע, תיזהר מאוד לחסות את ראשה. אישה שרוצה שילדיה יהיו בני תורה וצדיקים, עבדי השם שלא יפגמו את הברית, בעזרת השם היא תשים כיסוי ראש, ותיזהר לשמור על עצמה בצניעות. ואז בורא עולם ייתן לה מתנות כאלו גדולות. תראו מה אומר הזוהר הקדוש. אשתך כגפן פוריה בירקתי ביתך, בניך כשתילי זיתים. מה עץ הזית? העלים שלו בחורף ובקיץ, הם לא נושרים. ככה הילדים האלו כל הזמן יהיו צדיקים, ולא ייפלו לא בחורף ולא בקיץ, לא לאינטרנט, ולא לאינסטגרם, ולא לטיק טוק, בזכות שמה? בזכות שאישה שמה כיסוי ראש, היא תהיה חומת מגן לבניה.
ואני יודע פה על הציון של הרב עובדיה, שידוחים מאוד טובים, שידוחים מאוד טובים, הרב עובדיה ביטל ואמר לתלמידי חכמים, אל תיכנסו לזה. היא לא רוצה כיסוי ראש, היא רוצה פאה, היא רוצה כל מיני שטויות, אל תתחתן, זה כבר משמיים לא הזיווג. כבר תוריד, זה לא הזיווג. כי אם היא הייתה מוכנה לקבל את הכיסוי ראש, היא כבר התקרבה אליך. לכן, היה מבטל ממש שידוחים. תלמידים של מרן, והוא גם כתב תשובה ביביע עומר, על הרבה שידוחים, כל מיני שידוחים שפנו אליו, הצעות של תלמידי חכמים, ואמר להם, אל תיכנסו לזה ואל תתקרבו לזה. אם האישה לא רוצה כיסוי ראש, תחתוך, תגיד לא מתאים, ולא משנה כמה היא צדיקה נסתרת, לא משנה מה היא ומי, היא תביא עניות לבית, היא תגרום שהילדים לא יהיו בני תורה, וכו' וכו'. אמר רבי יהודה, שיער ראשה של אישה שנגלה, גורם לשיער אחר להיגלות. כן, בסייעתא דשמיא, אנחנו מסיימים שתי דקות. סייעתא דשמיא, כן? גורם לשיער אחר להיגלות, היינו כוחות הסתרא אחרא הנאחזים בשיערות. היא גורמת לשיערות להיגלות, אז מידת הדין גם נגלית אליה, רחמנא ליצלן, ולפגום אותה. משום כך צריכה האישה שאפילו קורות ביתה לא יראו שיער אחד מראשה. כל שכן לחוץ, תראה כמה פגמים גורם שיער אישה הוא. גורם למעלה, גורם למטה. גורם לבעלה שיתקלל, גורם עניות, גורם דבר אחר, צרעת בבית. וגורם שבניה לא יהיו חשובים, ושתסתלק השכינה מביתה, הרחמן יצילנו מחוצפה שלהם, השם יצילנו והוא רחום מכפר עוון. עכשיו מה עושים עם אישה שקשה לה לשים כיסוי ראש? אז יכולה לשים כובע. יש נשים שקיבלו את ההצעה הזאת. למה, אני יכולה לשים עליו כובע, לאסוף את השיער ולשים עליו כובע? עולה יכול ליוסף חיים. כן, למה לא? למה לא? זה גם כיסוי. קשה לה אבל. שמה איזה נייק, איזה אדידס. לא משנה, מה נעשה? עכשיו להציל מצב, הרב, אני מקיים את מצוות עשה מן התורה, ומאחורה אין לי טפס, מאחורה סידרתי, הרב, אני מכסה את כל השיער. זה בסדר או לא? ברוך השם. בכל זאת בחורות צעירות, בעלות תשובה ועניינים. לבשת ככה, אני ככה רוצה לשים כובע. ברוך השם. שימי כובע בהתחלה. שימי נייק, שימי אדידס, שימי מה שאת רוצה, תחסי את הראש. בינתיים להתחיל, ירצה השם. מה לעשות? אישה עוברת מלחמות. הצניעות של האישה מאוד קשה לאישה, אבל היא חייבת לפרוץ את החומות האלו. השם ציווה, זהו. מה היא תגיד? מה היא תגיד? לא מעניין כלום. מעניין מה אחד, ייחודו של עולם, מלך מלכי המלכים, מה יגיד? שמובטח לך ילדים בני תורה, עשירות הקדושה, בעל בריא, לא ידע בתי סוהר. כן, הבן איש חיים מסביר שאישה הולכת עם כיסוי ראש, מצילה את בעלה מבתי סוהר. שמידת הדין לא תפגע בו. תראו איזה דבר, מצילה אותו מעניות, מצילה אותו מתאונות, מאסונות. האישה בבית ומצילה את בעלה בדרכים. נקבה תסובב, גבר כתוב. אישה היא חומה לבעלה. מתי היא חומה? תהיה בריאה, שמשמור עליכם, אמן. יש עכשיו קדיש, תקיעות שופר, עכשיו. דקה. שמשמור עליכם, ייתן לכם פרנסה טובה בשפע, אמן. אין בעיה, נעשה פדיון נפש, לאל השם הטוב. אי רצון מפניך, אדוני אילון, ולמתן שזה חליפתה תמורתה כפרתה של חנה יפה, ברכה בת תמר, בת לימור. אל שדי בטל מעליכם ומעלינו כל גזרות קשות ורעות. אמן. יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, גזרות טובות, רפואה וחיים. זכות התורה והצדקה תעמוד לכם לעולם, בכל צעד ושעל. אתם שלום, אתכם שלום, כל אשר לכם שלום. כל אשר תפנו, תשכילו ותצליחו לעולם, אמן. וזיווג טוב, בית קדוש בקרוב ממש, אמן. אמן. בנים שכרים, ילדים בריאים, בהצלחה בכל העניינים, אמן. אמן. אשר לכם ישראל. יש, אז בעזרת השם יתברך, תראו כמה מתנות האישה מקבלת. שמה כיסוי ראש וגם מובטח לה. זה הצניעות של האישה. בת העולם הבא, כמו שיש בן העולם הבא. אישה ששמה כיסוי ראש והולכת בצניעות, הבן איש חי כותב בספר חוקי הנשים, מובטח לה שהיא בת העולם הבא, והיא תנצל מכל מיני מרעין בישין.
הכוונה מגזרות קשות ורעות, ומעין הרע. להינצל ממחלות, ממחלות, מאסונות, מצרות, מגירושים, מדברים קשים מאוד. ותזכה להיות בעלת תשובה, שיפתח לה הלב, אישה שהולכת בצניעות, שים כיסוי ראש, בורא עולם יזכור אותה לטובה, לא מכשילה את הרבים, לא מחטיאה את הרבים. יודעים לדעת, זאת אישה נשואה, מתרחקים, נזהרים. אישה הולכת בלי כיסוי ראש, אף אחד לא יודע מה קורה, לא קורה. מסתכלים, מערערים, נכשלים, בכלל יש את איש, רחמנא ליצלן. לכן צריך זהירות גדולה מאוד מאוד, בכלל, שכל בת ישראל שתקבל על עצמה לשים כיסוי ראש, ודאי בורא עולם יעשה לה ניסים ונפלאות. בהתחלה קשה, מתרגלים, זה יפה, זה אצילי, בעזרת השם יתברך לבת ישראל הצניעות, אשרייך ואשר חלקך משמיים התשמרי, שלא ייכשלו בך, בורא עולם גם, מידה כנגד מידה ישמור על בעלך, שיהיה לו שמירה בדרכים בכל מיני עניינים, בקדושה וצניעות השם יזכה אותנו, אמן ואמן. בעזרת השם יתברך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. נעמוד על הרגליים, נעשה עוד מלכות שמיים. פה על הציון הקדוש של מרן. בואו תתקרב פה. בעזרת השם יתברך, בזכות הרבנית מרגלית אשת מרן, בזכות רבנו עובדיה יוסף, זכר צדיק וקדוש לברכה. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. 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 אדוני הוא האלוהים, אדוני, הוא האלוהים. אדוני, הוא האלוהים, אדוני, הוא האלוהים. אדוני, הוא האלוהים, אדוני, הוא האלוהים. אדוני, הוא האלוהים, אדוני, הוא האלוהים. ענה אדוני הושיעה, ענה. אדוני יושיענה, אדוני יושיענה, אדוני יצליחנה, אדוני יצליחנה, אדוני יצליחנה. קראתי בכל לב, ענני אדוני, חוקיך אצורה. קראתי בכל לב, ענני אדוני, חוקיך אצורה. לב טהור, ברא לי אלוהים, ורוח נכון חדש בקרבי. לב טהור, ברא לי אלוהים, ורוח נכון חדש בקרבי. לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים. לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים. אדוני דברך ניצב בשמיים. לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים. וירד אדוני בענן, ויתייצב עמו שם, ויקרא בשם אדוני. ושם נאמר, ויעבור אדוני על פניו ויקרא אדוני, אדוני, אל אחוז אנחנו אל כפיים נופס גמד, נוסר חסד אלפים, נוסר עוון נופס שמחותם ונקים. אדוני בענן, ויתייצב עמו שם, ויקרא בשם אדוני, ושם נאמר, ויעבור אדוני על פניו, ויקרא אדוני, אדוני, אל אחו בחנון, אל כפיים, רב חסד ומן, נוצר חסד לאלפים,
עושה עוון בפשע וחטא ונקי. ויקרא בשם אדוני, ושם נאמר ויעבור אדוני על בניו. ויקרא אדוני, אדוני, אל רחום וחנון, אל כפיים, רב חסד ואמת, חוץ וחסד לאלפים, נושא עמוד בפה של חטא ונקה. הדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל אלף יגר בעלי דור המצוות שלמה אדוני החפץ, למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש שבהרה באבן, ועלמא דיברה חירותיה וימליך מלכותיה ויצמח ומשיכה. אמן. חייך וביומך ובחיית כל בית ישראל. בעגלה ובזמן קרים, נימו אמן. אמן. שמך הבא מברך לעולם לעלמי עולמיה, יתברך וישתבח ויתפר ויתרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמדק קודשה וריך. ואוהלה מן כל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה, לאמירן בעלמא ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידון ועל כל תלמידי תלמידון, דעסקין בו ראיתה גדישתעתי ואתרה עדן לבדי בכל אתר ואתר. יאלה נעולו נוכון חינה וחסדה ורחמה, מן קודם אמר ישם העברה ואמרו אמן. יש אל אמר רבה מן שם היה חיים וסבה וישועה ונחמה ושזבה. ופרה גולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו כל עמו ישראל. ואמרו אמן. עשה שלום ירומיו וברחמה ויעשה שלום עלינו על כל עמו ישראל ואמרו אמן. שיר למעלות ופרת כל חולי עמו ישראל. שיר למעלות. שיר למעלות. נעין יבוא עשרים. עשרים עם אדוני עשרה שמה בארץ. אל יתן למות רגליך אל ימות שמריך. אלא אני ראשי חמישה ישראל. שמור חמה נצירך. אדוני ישמור. יום המשמש להקקה. וירח בלילה אדוני. שמורך מכל רע ישמור נפשך. אדוני ישמור צדך ורוחך. אתה ועד עולם. יתגדל ויתקדש. שמה רבה. אמן. יעלמד יברך ימותי וימליך מלכותי ויצמח פורקנה ויקרב ומשיחה. אמן. חיי חון ויום חון וחיי דחון בית ישראל. העגלה בזמן קריב נימו אמן. אמן. יש שמה. אמן. יברך לעלם לעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפר ויתרומה ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמדי קודשה וריך. אמן. ואוהלה מן כל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה, אמירן בעלמא ואמרו אמן. יש אל אמר רבה מן שם היה, חיים וצבא וישועה ונחמה ושזבה ופרועה גולה וסליחה וכפרה, רווח והצלה לנו לכל עמו ישראל ואמרו אמן. עשה שלום עם רומיו וברחמיו, יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועמו אמן. בוא בוא מעוול אחד ככה, הרב עובדיה. רבנו עובדיה, תורתך מאירת עולם. רבנו עובדיה, לרחב כעולם. רבנו עובדיה, אתה לנו מעולם. Laila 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 laila
חרפתו כעולם רבינו עובדיה זכותו יגד עלינו ועל כולם ישראל עובדיה ימליץ טוב עלינו רבינו עובדיה בעזרת השם יתברך, כל מי שצופה בנו בעזרת השם ידליק נר, כל מי שיכול להדליק נר בבית, נר שמן זית, תבוא עליכם הברכה, אמן. שדי יברך את כולם, לחיים טובים, שבוע טוב, אליהו נביא זכו לטוב, גזרות טובות, בשורות טובות. אם אפשר להדליק נר, בבקשה בשמן זית, מי שיכול, שמשמור עליכם. לכבוד הרבנית מרגלית, אשת מרן, בעלת הייסורים, צדיקה, אוהבת התורה ולומדיה, מרת מרגלית, יוסף, בעזרת השם יתברך, אשת מרן, רבנו עובדיה יוסף, זכותה יגן עלינו ועליכם, וכמובן מאור ישראל, רבן של כל בני הגולה, מדוכה בייסורים, מרן הראשון לציון, פאר הדור, רבנו עובדיה יוסף בן גורג'יה, זכר צדיק וקדוש לברכה, כל מי שיכול להדליק נר בשמן זית, תבוא עליכם הברכה, ואל שדי יברך את כולם, שבוע טוב, אליהו הנביא זכור לטוב, אל שדי ייתן לכולם פרנסה טובה, זיווגים טובים, בריאות איתנה, חיים טובים, שפע גדול, שלום בביתכם לעולם, ונזכה כולנו לתשובה שלמה, חיים טובים מאושרים, אמן ואמן, כן יהי רצון, שבוע טוב, אליהו הנביא זכור לטוב, אמן ואמן.